גלוריוזה הדורה, בית אורגניקו. מטפס ססבוני עם קנה שורש, המוכר בשם שושן האש. הגלוריוזה בעצם זה צמח רב שנתי תדיר, משמש בתור צמח נוי ויכול להיות בתור גדר חיה. יכול לגדול בתנאי הארץ, בים תיכוני וסובטרופי, גם ממוזג וגם טרופי. או אתם יכולים לגדל אותו גם בתור צמח... בית עם הרבה מאוד אור. הוא גדל באזור עמידות לקור 10 פלוס. חוץ מזה, לא לשכוח לעקוב אחרי הערוץ, זה עוזר לי להמשיך ליצור עוד סרטוני וידאו. אז ככה, עלים ירוקים בצבע אובלי, הם לא באמת מה שיפה בצמח. כפי שאתם רואים, הצבעים, הפרחים מאוד יפים, מזכירים בצורת להבה, כמובן עם דמיון. פרחים יכולים להיות בצבע אדום, כתום, ורוד. לבן, הוא יכול להאכיל יותר מצבע אחד, כפי שאתם רואים פה. התנאי הגידול של גלוריוזה אדורה, אדורה בעצם הוא דורש אדמה, אדמה עשירה, חיפוי קרקע וניקוז קרקע מאוד חשוב. הרבה הרבה חומר אורגני, וגם כדאי לדשן לפחות פעמיים בשנה. אפשר להתחיל לגדל את זה מזרעים, שתילים, קנה שורש, או איחורים. Uh, לא כדאי להתחיל, uh, לא חובה להתחיל מצמח מורכב, אבל הרבה יותר קל להתחיל מקנה שורש או איחורים, או כמובן לקנות צמח. Uh, המזיקים העיקריים זה בדרך כלל קמחיות וקנימות, לא משהו מיוחד. Uh, עונת, עונת שתילה זה בדרך כלל באביב ובקיץ, uh, ניתן גם בסתיו. Uh, לרוב הגיזום מתרחש בסוף הסתיו עד החורף. עדיף, בוא נגיד, אמצע החורף יהיה עדיף. גיזום בדרך כלל זה חלקים איטיב ועיצוב הצמח. אם בחרתם לגדל את זה בתור גדר חיה, אז צריך לעצב את זה שיהיה בתור גדר חיה. גודל הצמח בין 2 ש... ש... עד 4 מטרים. קצב הגדילה הוא קצב גדילה יחסית מהיר, אבל זה בת... בתנאים אופטימליים. אם לא בדיוק מגדלים אותו כמו שצריך, הוא יהיה די איטי. Uh, והוא דורש uh, השקייה בינונית. חוץ מזה, תנאי האור בין שמש מלאה לצל מלא עם הרבה אור. Uh, עדיף כמובן שמש מלאה, אבל אפשר לגדל אותו גם עם צל מלא והרבה מאוד אור. זה מאוד חשוב, uh, אם בחרתם לגדל בעציץ, uh, המינימום של המינימום שיהיה 12 ליטר, ליטרים, וזה מאוד חשוב. Uh, פחות מזה, זה יכול לגרום להרבה בעיות, וזה מינימום. כמובן שעדיף עציץ uh, של 15-20 uh, ליטר, הוא uh, יגדל הרבה יותר טוב. עונת הפריחה היא לרוב תהיה בקיץ, יכול גם באביב ובסתיו. Uh, וחוץ מזה, אם אתם רוצים להתחיל מזרעים, אז uh, בוא נגיד שהזריעה צריכה להתבצע בטמפרטורה של בערך כ-25 מעלות, סליחה, מינימום 25 מעלות. Uh, עונת הזריעה עדיף באביב, אבל אפשר גם בקיץ. Uh, עומק הזרע, בוא, בוא נגיד בערך כשני סנטימטר. והתנאי זריעה, לחות קרקע, uh, לחות קרקע לחה וקרקע קצת חומצית. Uh, גם uh, גידול הצמח שכחתי להגיד, אז uh, קרקע חומצית ועשירה צריך, טיפה. לא, לא צריך 4-5, צריך 6.5 pH. חוץ מזה לוקח בין שבועיים לשמונה שבועות לנביטה אם אתם בחרתם לגדל את זה מאיחורים או קנה שורש עונת ההתחלה זה באביב או בקיץ לוקח לגדל שורשי בערך כשלושה עד חמישה שבועות חלוקת הקנה מתרחשת בסתיו אבל האיחורים באביב ובקיץ אם בחרתם לגדל איחורים עדיף בחממה או בקופסת פלסטיק אני אעשה על זה סרטון מתישהו. צריך הרבה מאוד לחות, לחות גבוהה, אם לא... בלי לחות זה ייכשל, ועדיף להשתמש בהורמון השרשה. חוץ מזה, פרח יפה, מרשים, אין הרבה אותו בארץ, הוא לא קשה לגידול, אך דורש דשן באופן קבוע, ואין שום סיבה לא לגדל אותו אם אהבתם את הפרח. באמת, הוא לא, הוא לא כל כך קשה. והייתי ממליץ uh, כן לנסות uh, לגדל, כמובן רק אם אהבתם את הפרח, בגדר חיה יכול להיות באמת יפהפה. Uh, יכול לסבול קצת בר קיץ אולי, אבל uh, בימים, בש... בימים החמים ביותר יכול באמת uh, לסבול, אבל מעבר לזה, גדל יחסית טוב בארץ. טוב, זה הכל מאורגניקו. אל תשכחו לבקר באתר, לעקוב אחרינו לרוץ יוטיוב. אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים להגיב ל... בהערות, וכמובן אני אשתדל לענות לכל השאלות, למעט זה לעשות לייק לסרטון, וחוץ מזה, אם יש דברים ספציפיים, תמיד אפשר לפנות אלינו בפרטי, ואם תצטרכו עזרה ספציפית, כמובן אפשר...